היום דווקא אני אדבר על משהו שחוויתי בבוקר. היום ה8/3. אנחנו בשיא המלחמה, והכל בלגן, והכל חוסר ודאות. ויום ראשון בבוקר, יאללה זומים, כן רוצים לקום, לא רוצים לקום. את בעצמך כמה, את לא יודעת מה את רוצה מעצמך. את אומרת, טוב, יש לי עבודה בערב, אז יש לי זמן. אבל צריך גם להכין להם אוכל, צריכה להתאפס על עצמך מהר. ואני כולי נראית, באמת, כאילו העיפו אותי מהמיטה עם פיג'מה, והכל כזה. אני אישית לא הרגשתי עם עצמי בנוח. אמרתי, ילנה, קומי, תפסי על עצמך. ואז אמרתי, רגע, יום האישה, ילנה, את בעלת עסק. צריכה לעלות, צריכה להיות ברשתות, צריכה להראות שהכל בסדר. אז באמת חיפשתי תמונה, ואז ראיתי לא הצטלמתי הרבה זמן, ואני נראית זוועה עכשיו, וכאילו, אני הולכת להתארגן מאוחר יותר, כי הטיפולים הם מאוחר יותר. ואז אמרתי, לא. את מתחילה את היום שלך מהבוקר. מהבוקר את מתחילה את היום שלך. אז באמת מצאתי איזושהי תמונה שהתחברתי לה, שגם לא מזמן, כי הסתפרתי, אז כאילו, צריך להראות את תקופה של עכשיו. אז אמרתי, מה אני ארשום? והאמת התייעצתי עם ChatGPT. ואז התחיל, יום האישה שמח, יום הזה, אמרתי, לא. אני לא מתחברת לזה. אני רוצה להתחבר למה שאני, מה שאני מרגישה. ואני בטוחה שהמון נשים מרגישות ככה, אולי לא תמיד בתקופות, מה שאנחנו רגילות, אבל בתקופה שאנחנו כרגע בבית ואי ודאות, שאנחנו כאילו לא בא לנו כלום. ואמרתי לעצמי, קומי יפה שלי, קומי, תפסי על עצמך, לכי תתקלחי, תתאפרי, תעשי פן, תתלבשי, תרגישי עם עצמך טוב. וזה לא קשור למסכות. אני לא רואה בזה כמסכה. אני אישית נורא אוהבת להיות מטופחת. מרגישה טוב עם עצמי, אני מרגישה טוב, הנוכחות שלי היא אחרת. פתאום רצים לי רעיונות בראש, פתאום יש לי כל מיני הבזיקים כאלה של רגע, בא לי לעשות את זה, בא לי לעשות, אולי אני אצלם את זה, אולי אני אעשה את זה. פתאום כזה, את אומרת, רגע, צריכה לדבר עם הלקוחות, צריכה לחזור על הלקוחות, צריכה כאילו, תבני לך סדר יום, תתאפסי על עצמך מהר. אבל זה מאפס אותי. זה פשוט מאפס אותי. וכל פעם שאני מרגישה באיזושהי נפילה והידרדרות, אז אני אומרת לעצמי, קומי, תפסי על עצמך. נכון שהיום שלנו לא אותו דבר. נכון שכבעלת עסק, כעצמאית, בעיקר במדינה שלנו, אף אחד לא סופר אותך. ברגע שיש מלחמה, אז הכל נעצר. לא משנה מה תכננת, מה רצית, כמה עבודה הייתה לך, הכל נעצר. וכל פעם מחדש אני צריכה למצוא את עצמי. ועוד הרבה כמוני צריכים למצוא את עצמם. ואני אומרת שפו, באמת. זה שאנחנו כל הזמן ממציאים את עצמנו מחדש. כל הזמן מרימים את עצמנו מהתחתית של התחתית לפעמים. ואני מקווה שעוד יהיה לנו הרבה כוח. שנמשיך להגשים את עצמנו. ולא משנה כמה זה קשה. ושנעשה מה שאנחנו הכי אוהבים. אני קצת מתרגשת. ותראו מה קרה לי דווקא מהיום, שהרגשתי הכי כאילו למטה. התעקשתי, ואמרתי לי, בא לי, תעשה לי את המיקרופון. אני רוצה לעשות פודקאסטים. ואז הוא באמת עשה לי את זה. אז נמשיך לפודקאסט הבא.